שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של על מי אפשר לסמוך בחיים. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שהאדם בחיים שלו סומך על כל מיני אנשים ועל כל מיני גורמים, והאדם בעצם מניח בחיים שלו המון הנחות עבודה שהוא סומך עליהם. האדם מניח שככה, והאדם מניח שככה, והאדם סומך על הדברים שעליהם הוא מניח. ומי שיתבונן יראה ש כל הצרות של האדם נובעות מכך שהוא מניח הנחות שגויות. לדוגמה, אם יש לאדם משימה שהוא יכול לעשות אותה והוא מניח שהוא לא יכול לעשות אותה, אז הוא מפסיד את ההזדמנות לעשות את המשימה. זאת אומרת, הוא סמך על המחשבה שלו שאמרה לו שהוא לא יכול לעשות את הדבר, ומאחר שהוא סמך על המחשבה הזו בלי לבדוק אותה, לכן הוא לא גילה שהוא כן יכול ולכן הוא לא עשה את מה שהוא יכול. ולהפך, אדם שיש לו משימה והוא לא יכול לעשות אותה, והוא חושב שהוא יכול לעשות אותה, והוא סומך על המחשבה שלו שאומרת לו אתה יכול לעשות את זה, גם זה גורם לו לנזק, כי הוא סמך על דבר שהוא לא אמיתי. הדבר היחיד בחיים שבן אדם יכול לסמוך עליו זה אך ורק על האמת. והאמת צריכה להיות בגוף ראשון. מה זאת אומרת בגוף ראשון? זאת אומרת שמי שרוצה לחיות טוב בחיים, אסור לו לסמוך על אף אחד בעולם מלבד על האמת. וכאשר אני אומר מלבד על האמת, אני בעצם מחדד שהאדם לא יכול לסמוך על אף אחד, אפילו לא על השכל של עצמו. כי אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שכל המסקנות שהאדם מסיק בחיים שלו, כולן נסמכות על השכל. זאת אומרת, השכל של האדם אומר לו משהו, אז הוא סומך על זה שזה ככה. יכול להיות מצב, לדוגמה, שהאדם נמצא בגן עדן, אבל מחמת שהשכל שלו מוגבל להבין את זה שהוא בגן עדן, אז השכל מניח או אומר לו שהוא בגיהנום, ואז האדם סומך על זה שהשכל שלו אומר לו שהוא בגיהנום, ואז האדם בעצם מרגיש שהוא בגיהנום. והרעיון הוא שהאדם צריך לא לסמוך על שום דבר. הדבר היחיד שאדם יכול לסמוך עליו זה על האמת. עכשיו, מה זה אומר על האמת? אם האדם בעצם לא יכול לסמוך אפילו לא על עצמו ואפילו לא על השכל שלו, אז מה שייך לומר שאדם יכול לסמוך על האמת? והתשובה היא שמי שיעמיק ויחפש את האמת, ותכף להסביר מה זה אומר, כפי שכבר הסברנו פעם, בסופו של דבר הוא יגיע לדבר שאפשר לסמוך עליו. מה זאת אומרת שאפשר לסמוך עליו? הנושא הוא די פשוט. כל דבר ודבר בחיים שאתה לא בטוח אם אתה יכול לסמוך עליו, זה אומר שאתה לא יכול לסמוך עליו. כל דבר שיש לך שאלה האם אפשר לסמוך על הדבר הזה, תשובה, אי אפשר לסמוך על הדבר הזה. כי אם יש לך ספק, זה אומר שהדבר הזה לא מספיק יציב. ואני אחדד. כל דבר בעולם שאתה יכול לחשוב על ההפך שלו, אתה לא יכול לסמוך עליו, כי אולי ההפך הוא הנכון. זאת אומרת, האדם יש לו בחיים המון תפיסות, הוא מניח שככה, והוא חושב שככה, והוא בטוח שככה, וכל מיני דברים כאלה ואחרים. אבל יש בעולם שלנו שתי ישויות. יש דבר שנקרא אפשרי המציאות, ויש דבר שנקרא מחויב המציאות. יש דבר שמחויב שזה יהיה ככה, ויש דבר שרק אולי זה ככה ואולי זה לא, ואולי זה לא ככה. והרעיון הוא שכל דבר בעולם, כולל כל דבר בעולם, מכל סוג שהוא, כל זמן שהאדם מסוגל מבחינה טכנית לחשוב על ההפך של אותו הדבר, זה אומר שהדבר הזה הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי. זאת אומרת, נניח שבן אדם מניח, אומר, אני חושב שהאמת היא X. עכשיו נשאל שאלה, האם אתה מסוגל לחשוב על זה שהאמת לא תהיה X? האם אתה מסוגל לחשוב שהאמת שונה ממה שאמרת? האם אתה מסוגל לחשוב על אמת אחרת? לא, ואני אחדד, השאלה היא לא האם אתה חושב שמה שאמרת נכון או לא. אנחנו בטוחים שאם אתה אומר שזה האמת, כנראה שאתה חושב שזה האמת. השאלה היא לא האם אתה חושב שמה שאמרת זאת האמת. השאלה היא האם אתה מסוגל ברמה הטכנית האנושית לחשוב על ההפך של מה שאמרת. וכאן יש שתי תשובות. כי אם תגיד שאתה מסוגל לחשוב על ההפך של מה שאמרת, זה בעצם אומר שמה שאמרת שהוא אמת הוא לא מחויב. כי הסיבה שאתה חושב שהוא נכון זה רק בגלל שיש לך איזו רשימה של הוכחות שמה שאתה אומר זה נכון. זאת אומרת שהנכונות של האמת שלך היא תלויה בהוכחות הלוגיות, היא תלויה בשכל שלך. אבל
כל אדם יודע שהשכל שלו הוא לא אינדיקציה לשום דבר. הרי עם כל הכבוד לאדם וכל החוכמה הגדולה שלו, זה שהשכל שלך אומר לך משהו, זה עדיין לא מוכח שהוא נכון, כי השכל שלך מוגבל. וגם אם הוא לא מוגבל, השכל שלך הוא סובייקטיבי, שזה בעצם אותו דבר. אבל הרעיון הוא שכל זמן שאתה ברמה הטכנית מסוגל לחשוב על ההפך, זה אומר שמה שאתה חושב זה לא מחויב. ועכשיו יש גם כן אפשרות אחרת. האפשרות האחרת זה שבן אדם יגיד, האמת של מה שאני אומר היא מחויבת, ואני אפילו לא יכול לחשוב על ההפך שלה. ואיך בשנייה אחת שוללים את מה שהאדם הזה אמר? כי נשאלת השאלה הבאה, האם האמת שלך יש לה משמעות כלשהי? זאת אומרת, כשאתה אומר האמת היא ש-X, האם אתה מצליח להבין מה זה אומר? כי אם אתה מבין את מה שזה אומר, זה אומר שיש גם כן את ההפך של זה. זאת אומרת, ואני אחדד, עכשיו השאלה שצריכה לשאול זה בעצם, טוב, אז מה זה אמת אמיתית? מה זה נקרא אמת אמיתית? אבל הרעיון הוא מאוד פשוט. אם יש דבר בעולם שיש לו משמעות עבורך, זאת אומרת, נגיד שבן אומר, האמת היא שמשהו. עכשיו, ברגע שאת אומר, האמת היא שמשהו, אם הדבר הזה יש לו משמעות, סימן שיש לו הפך. כי אם שבן אדם, לדוגמה, נגיד בן אדם אומר, יש פה יד. לא יצויר שהמילה יש פה יד והמילה אין פה יד, היה לזה אותו משמעות, ממילא לא היה משמעות למילה יש יד. זאת אומרת, אם אתה אומר, האמת היא שיש יד. עכשיו נשאל, האם לדבר הזה יש משמעות? כן. למה יש לזה משמעות? מה יוצר את המשמעות למילה יש יד? ההבנה, היכולת לחשוב על אין יד, היא יוצרת את המשמעות של יש יד. זאת אומרת, אלמלא היה אפשרות של אין יד, לא היה שום משמעות ליש יד. וממילא זה אומר שכל זמן שאתה מסוגל בשכל שלך להגדיר את האמת שלך, בעצם זה אומר שהיא לא מחויבת המציאות. כי אם הגדרת אותה, אם הצלחת להגדיר אותה, וכמובן שגם כאשר האדם מגיע לאמת, גם אז הוא יכול להגדיר את האמת שלו, אבל אז הוא מגדיר אותה רק כצמצומים או כלבושים שלה, אבל זה כבר עניין אחר. ההתמקדות כרגע זה לא מה זה אמת אמיתית, ההתמקדות כרגע זה להסביר לאדם שהוא לא יכול לסמוך על שום דבר. והרעיון הוא שכאשר אתה מסוגל להגדיר משהו, ההגדרה של הדבר היא בעצם שלילת הדברים אחרים, בעצם ההגדרה היא על ידי שאתה אומר הוא הדבר הזה ולא דברים אחרים. וזה בעצם אומר שקיימת עוד אפשרות, זאת אומרת שהמציאות ברמת הפוטנציאל שלה מאפשרת שמה שאמרת לא יהיה נכון. כי אם אתה אומר שהאמת היא X, וקיים גם במישור התיאורטי אפשרות להגיד שה-X הזה לא נכון, זאת אומרת, כמו שאמרת, יש X, אפשר להגיד אין X. כל דבר ודבר בעולם שאת אומר יש, אפשר להגיד אין. וברמת הפוטנציאל של המציאות, יש אפשרות שיש ויש אפשרות של אין. ולכן הדבר הזה הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי. וזה בעצם אומר שהאדם לא יכול לסמוך על שום דבר בעולם שהוא רק אפשרי. ולמה? כי הוא לא מחויב. כי עם כל הכבוד לכך שאתה בטוח שהדבר הזה הוא אמיתי, הוא לא מחויב. ומי שיתבונן מספיק טוב וישאל את עצמו מה זה אפשרי ומה זה מחויב ויעשה מיפוי ויסנן את כל הדברים האפשריים, והוא יגיד רגע, זה האם זה אפשרי או מחויב? האם זה אפשרי או מחויב? האם זה אפשרי או מחויב? האם הדבר הזה מוכרח שהוא יהיה ככה? או שתאורטית יכול להיות שהוא לא יהיה ככה? האם הדבר הזה יכול לא להיות קיים? לא האם יש לי הוכחות שהדבר הזה קיים כן או לא. האם תאורטית אפשר לחשוב שהדבר הזה לא קיים? אם כן, לא מוכרח שהוא יהיה קיים. ואם בן אדם יעשה את ה... למה לא מוכרח? כי קיומו תלוי בשכל שלך, והשכל שלך לא מכריח שום דבר. ואם בן אדם יעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר הוא יגיע למחויב. והמחויב זה הדבר היחיד שאפשר לסמוך עליו. בן אדם יגיע לשכל מאוד מסוים, מאוד ספציפי, שהוא לא יוכל לחשוב על ההפך שלו. ולכן גם כן קשה להסביר את הדבר הזה, כי לדבר הזה אין הפך. וכשאין לו הפך, אז אין למה להשוות אותו, ואי אפשר כביכול לראות אותו, כי אין שום דבר ששונה ממנו. בכל מקרה, מה שאדם צריך לעשות זה לקחת את כל מה שהוא יודע, אבל כל דבר ודבר שהוא חושב שהוא אמיתי, לשאול את עצמו, האם הדבר הזה הוא מחויב שזה כך, או רק אפשרי שזה כך? ואם אתה יכול לחשוב, אפילו תיאורטית שזה לא כך, אז תדע לך שזה רק אפשרי שזה כך. ומי שעשה את זה מספיק פעמים, הוא בסופו של דבר יגיע למחויב, שהוא הדבר היחיד שעליו אפשר לסמוך. ולסיכום, אף פעם אל תסמוך על שום דבר, עד שתגיע לאותו דבר שלא תוכל שלא לסמוך עליו, מאחר שלא יהיה לו הפך. ושיהיה לכולם המשך יום מחויב המציאות באמת. תודה.